אח שלי שמע, אני לא יכול, לקחתי את הכלב היום לווטרינר, היא אמרה לי, עזוב, אתה לא חייב, אסור לך לעשות רגליים. אסור לך לעשות רגליים. נו, בחייאת, לא, חודש לא עשית רגליים. עזוב, אחי, צריך מנוחה, ככה חצי שנה, שנה בניגון לאימון. בדרך כלל רגליים זה קשה, אי אפשר, גם התאומים שלי כבר גדולים, ואני עושה ריצות הרבה. אז למה, אחי, אני עושה ריצות, הרגליים שלי יגדלו, אל תדאג, תשמח עליי. לא, הרגליים שלך לא יצליחו לסתוך את הגוף העליון שלך. אחי, תקשיב, מה אתה מדבר בכלל? אני לא מבין את הקטע שלך, באמת, שאני לא מבין לך את הקטע, מה, כאילו?